Hello, my name is Kevin. Hello, my name is Tony. Hello. טוב, קוראים לי אגר או אגרה. נולדתי לפני 23 שנים במושב קטן שאף אחד לא מכיר בשם בית שערים בעמק יזרעאל. אני מעצבת אתרים, אפליקציות לאייפון, לאנדרואיד. אני מעצבת לפעמים באנרים, לצערי, משחקי מחשב. וואו, התוכנה האהובה עליי, נראה לי שפוטושופ או אילוסטרייטור. אחת משתיהן, בטוח שלא פלאש. PC. PC? כן. למה לא מק? אני מאוד אוהבת את המק, הוא מאוד יפה וכיפי, אבל בסופו של דבר, כמו שאני בחורה של גולדסטאר, אני בחורה של PC. בדרך כלל אנחנו יוצאים מאוד מאוחר, בשלוש לפנות בוקר. אנחנו נפגשים אצלי בדרך כלל, ומתכננים איזה גלופות לקחת, איזה צבעים לקחת. ובאיזה אזור בעיר אנחנו רוצים להתמקד הפעם. כן, פעם נעצרתי, זה סיפור מצחיק. זה היה בערב יום השואה, ברחוב שיינקין, כשעוד היינו שלושה חברים בצוות של הגרפיטי. עצרו אותנו, לקחו אותנו לתחנה בדיזינגוף, לקחו מאיתנו צביעות אצבעות, צילמו אותנו, חקרו אותנו, ולקינוח פתחו לנו תיקים פליליים. ומאז גם איבדתי חבר צוות אחד שלא רוצה יותר לעשות גרפיטי ולהתעסק עם המשטרה. זו שאלה טובה. מבחינתי זה אומנות לגמרי, אלא אם אתה ילד בן 15 שהולך ומקשקש עם פחית ספרי. במקרה אחר שלי ושל הרבה מהחברים שלי זה אומנות לגמרי, בלי ספק. בגרפיטי בעיקרון אין כסף, אלא אם מזמינים אותך לפרויקטים מיוחדים. למשל, הזמינו מאיתנו פרויקט מעיריית תל אביב. התשלום הוא לא מטורף, אבל כן, אפשר לעשות מזה כסף. בארץ אני חושבת שזה כל האזור של דרום תל אביב, האזור התעשייה ליד התחנה המרכזית, הפלורנטין. יש שם הרבה שטחים פנויים, קירות ריקים, ואפילו בשעות הצהריים לא מסתובבים שם הרבה אנשים, אז אפשר לעשות את זה גם בשעות האור ולא רק בלילה. אם יורשה לי, אני אבחר בעבודה שלי. העבודה שלי שאני הכי אוהבת זה העבודה של הקיר של קומנדר קין שעשינו בגן האם, תל אביב. עבדנו עליה מאוד מאוד קשה, משהו כמו חודשיים, ולקח לנו שעות להדביק את זה, וזה פרויקט שעשינו שאני מאוד מאוד אהב. שאלה של חלק מהרעיון. אני יודעת שבתל אביב זו קהילה די קטנה שכולם מכירים את כולם לפחות בשמות או בכינויים. כמה יש? אני מניחה שכמה עשרות, אבל אין לי מושג מספרים, לגבי מספרים מדויקים. האמת שכל הסטריאוטיפים שאני מכירה הם כן נכונים. אנחנו נורא פלצנים, שאנחנו יפים, שאנחנו פלצנים, שאנחנו מלאים בעצמנו, אבל לא כולם הומואים. שאנחנו רודפי אגו, חושבים שכל מי שעושה גרפיטי הוא ילד ונדליסט משועמם. עם פחית ספרי ביד שרק בא ללכלך בניינים. וזה לא נכון כי בהרבה מהעבודה שלנו משקעות הרבה שעות של מחשבה והעבודה עצמה להכנה ושום דבר לא נעשה סתם.